היום הביא לי המתקין של תמי 4 את המכשיר החדש של תמי 4. הוא קטן יותר עם הרבה אופציות להוציא מים הקרים, החמים, הפושרים. יש גם אופציה לילדים דרך לחיצת סיליקון. בקיצור, חבל על הזמן, הוא מאיר יפה. זהו, הנה בוא נצא את זה, תראו איזה יופי, ממש קומפקטי ואנחנו מאוד מרוצים, אז שיהיה לנו לרוויה.